חוכמת האותיות פרק ב' בעברית מקורית יש אותיות שנקראות אמות קריאה, כמו אמה שהיא אמת מידה, ומציבים אותם לפעמים במקום ניקוד. אמות הקריאה הם האותיות ה', י' ו-ו'. עכשיו, מצד אחד לאמות הקריאה יש צליל שמזכיר תנועה, אך מצד שני הן אותיות, אותיות לכל דבר ועניין, וכמו שנראה בהמשך, לכן בעברית אין להמיר תנועה באמת קריאה, נגיד חולם או... אתה לא יכול להחליף אותו בחולם מלא, ולהפך, אין להמיר אמת קריאה בתנועה. אם יש לך חולם מלא, אתה לא יכול להגיד נעשה אותו חולם חסר. עכשיו נדבר על ניקודים. הניקודים זה ממש ממש חשוב, כי אותם רצף של אותיות יכולים להיקרא עם ניקודים שונים ולקבל משמעויות שונות. כך למשל המילה שנרשמת חלם, אוקיי? חף, למד מם, יכולה להיקרא חלימה, או כלום, או כולם. אוקיי? ניקוד שונה על אותו מילה, היא רשומה אותו דבר, פשוט מאוד הניקוד שונה. אז מה למדנו כאן? קודם כל, בעברית המקורית לא היה הבדל בין מם רגילה למם סופית. בכלל, לא היו אותיות סופיות, אין הבדל לא בכתיבה ולא בדיבור, אז זאת אומרת שהרעיון של האותיות הסופיות השתרבב מערבית בתקופה מאוחרת יותר. מסקנה שנייה שיש לנו, יש הבדל מהותי בין חולם מלא לחולם חסר, גם בהגיעה וגם במשמעות. למשל חולם זה או, וחולם מלא זה או. בין או לאו. או. ולכן אין להחליף אותם אחד בשני. אוקיי? יפה. דבר נוסף, לכל מילה יש משמעות לפי רצף האותיות והתנועות שמרכיבות אותה. כך יוצא שבפועל אם נעביר את המילה לגוף נסתר בעבר, או בשם עצם אם נקרא את המילה מהסוף להתחלה, נקבל בהכרח מילה עם משמעות הפוכה. למשל, שפע, איפוש, מלך, חלימה, שורש, שרוש. מה זה שרוש? השורש הוא מתחת לאדמה, הוא למטה, ושרוש זה למעלה, הראש הוא למעלה. חבל, לבר. מה זה חבל ומה זה לבר? למה אני אומר שזה אותו דבר? בגלל שלכל אות יש קול ולחש, דגש ורפה. יש יותר, יש שלוש אופנים לקולות. קול ולחש, יש לך אפשרות לשלב בין קול ולחש בעברה אחת. למשל שאתה אומר ק, אתה מתחיל בק שהוא לחש, ואז אתה מוסיף לו א. אז יש אפשרות לשלב קול ולחש בעברה אחת. יש אפשרות לעשות קול בנפרד או לחש בנפרד, אוקיי? וגם בדגש ורפה יש אפשרות לעשות דגש חזק, דגש קל או רפה. אז יש לנו 12 צורנים כאלה, הזכרתי פה רק שתי צורנים, קול ולחש, דגש ורפה. זה שתי צורנים, ולכל צורן יש לו שלוש ביטויים, נדבר על זה בהזדמנות בפרק הבא אולי. בכל מקרה, לאות חטא בלחש היא נשמעת ככה, אוקיי? וחטא בקול זה נשמע רר, אוקיי? זה אותו מקום, אותו נקודת חיתוך, אותו תנוחה בפה, פשוט מאוד בקול ובלחש. אז חבל ולבר זה אותם אותיות, פשוט החטא בלחש או בקול. ולבר זה מכאן והלאה, כאילו, וחבל זה מושך אותך, מושך שתי דברים שקשורים אחד לשני, משם לכאן, אוקיי? אז זה לגבי מילים שהן נקראות מהסוף להתחלה ומקבלות משמעות שונה. עכשיו, מה לגבי מילים שנכתבות אותו דבר, ישר והפוך, כמו שמש? אז יכולנו לחשוב שאלו מילים שאין להם מושג הופכי. כי הם נכתבים באותם סדר אותיות, גם ישר וגם הפוך, שמש. האמת היא שאין מילה שאין לה הופכיות, לכל דבר יש לו הופכי, ופשוט מאוד הניקוד משתנה, ואז כשקוראים הפוך, אז גם המשמעות משתנה. למשל בשמש, בהופכיות זה שמש. מה זה מש? מש זה הפסיק, אוקיי? אז הפסיק או משש, שמש, זה כאילו שמשש. שזה בדיוק ההפך משמש, שהיא מהירה ללא הפסקה. אוקיי, זה לא מש, והאור שלה לא ניתן לאחיזה ומישוש. אוקיי, מה עוד אני רוצה להגיד לכם לגבי האותיות ישר והפוך? יש מילים כמו המילה קול, שההפוך שלה הוא לק. באנגלית לק זה חסר. אז ניתן לראות שלפעמים נקבל מילה שנמצאת בשימוש רחב בשפה אחרת, ועדיין יהיו מילים שנהפוך אותה מהסוף להתחלה, לא נזהה מילה עם קונוטציה הפוכה. למשל, במילה שפה, מה זה הפש? הפס, הפיס, היפוס, מה זה? אני לא יודע מה זה. זה נובע מחוסר ידיעה שלנו, ולא נובע מכך שלמילה הזו, הסדר מהסוף להתחלה הוא חסר משמעות.
אוקיי, אז קודם כל יש לנו מילים שאנחנו נקבל אותם משפה אחרת, וזה בסדר גמור, מהסוף להתחלה, נגיד מארמית או מאנגלית וכאלה. מצד שני, יש מילים שלמרות שהפכנו אותם מהסוף להתחלה, אנחנו לא נבין להם שום משמעות. פשוט לא יהיה לנו משמעות מוכרת, וזה נובע מחוסר ידע שלנו. לפעמים, מילה בנויה בחיבור בין כמה מילים. אוקיי? מה זאת אומרת מילה אחת בנויה מחיבור של כמה מילים? למשל, במילה משמעות. ההופכי הוא... תואת נשים. מה זה תואת נשים? אם יש לך משמעות, תגיד את זה מהסוף להתחלה, זה תף וו עין, תואת, ממשין, ממשין. מה זה? זה מזכיר לנו את המילה תואת עם תת, שזה בעצם מישהו תואת, אז אין לו משמעות. אחד הגרסאות ששמעתי טענה שכל מילה בנויה מחלוקה לזוגות של שורשים. כך למשל, המילה אדם בנויה מעד ובנויה מדם. כאילו, אתה לוקח את האות האמצעית, מעתיק אותה פעמיים, מחלק את המילה לשתי שורשים. אז רחש הוא בנוי מריח ומחש. ואני לא יודע כמה זה נכון מהותית, אך חשבתי לציין זאת בכל זאת. כי אולי יש אמת ועומק בדבר שעדיין לא הסקתי. עוד טענה שטענו, מישהו טען שהמינימום שניתן להגות כמילה משמעותית, הם שתי אותיות. למשל, במילה לא, זה מיד יוצא שתי אותיות, למד באלף. או שאם לא תעשה א' בסוף, אז זה יצא לא, למד וב, או שזה יצא לה, למד אי. ואם כן, בתנועה מוכרח היה להיווצר שתי אותיות, שתי אותיות לפחות, ועדיין מצאתי את הצליל שמשתמשים בו כדי לבקש שקט. ואם כן, יש אפשרות לומר אות אחת, ושהיא תקבל משמעות. אז גם על זה צריך למצוא הכרח לוגי להבין מה נכון. אז לסיכום, דיברנו על העמוד קריאה, האותיות היו, ה', י' וו, ואמרנו שלמעשה יש להם צלילים של תנועות, פשוט מאוד תנועות יותר אדוקות. למשל, הוא, קובוץ, אם אני אעשה אותו בצליל של וו, וו, זה יותר אדוק, וו, אוקיי? אי, חיריק, אם אני אעשה אותו עם י', זה יהיה י, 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 זה יותר אדוק. והצליל של היי, אתה יכול להגיד היי, היי, זאת אומרת אתה מכניס שם יותר זרם של אוויר. במקום להגיד חלימה, אני יכול להגיד חלימה, חלימה, אוקיי? ממש מדגיש את היי, אז זה נקרא עמת קריאה. ומוסיפים אותו, נגיד אם אני אומר לא, אז הפסקתי בסוף בהיי, לא. ואם אני אומר לא, עוצר את זה עם א', זה לא, עם א'. אוקיי, אז דיברנו על זה שיש עמות קריאה. והעמות קריאה האלה יש להם משמעות ולא צריך להחליף עמת קריאה בתנועה. למשל, אם יש לי תנועה של חולם או, אני לא יכול להחליף אותה בתנועה של עמת קריאה, יהיה חולם מלא. או, זה לא אותו דבר. לא להחליף ביניהם. היו הרבה מילים בעברית קדומה שהיו נכתבים בלי עמות קריאה, רק עם הניקוד. למשל, המילה חלום או חלימה, חלימה, חף, למד, מם, זהו, עושים שם. פתח במם ונגמר הסיפור. לא היו מדגישים את זה שיש עמת קריאה שם חלימה עם ה' בסוף. אוקיי, אז במקור אנחנו יכולים לראות את המילה מלך, שהפוך שלה זה חלימה, וזה אותם רצף אותיות, ופשוט מאוד אין שם את העמות קריאה האלה. במקור לא היה מוכרח לציין אותם. אוקיי? עכשיו עוד דבר. מילה שנכתבת מהסוף להתחלה, מקבלת משמעות הפוכה. אוקיי, זוכרים שאמרנו את זה? אפילו במילים כמו שמש, שהן נכתבות אותו דבר מהסוף להתחלה, משנים את הניקוד, שמש, ואז משתנה המשמעות. שוב פעם, זה משמעות בקונוטציה הפוכה. זה לא משמעות שבדיוק הפוכה למשמעות הזאת, אלא זה קונוטציה הפוכה, הקשר הפוך או משקל הפוך. אוקיי? גם דיברנו על זה שלכל אות יש קול ולחש, דגש ורפה. יש 12, זה נקרא צורנים. קול, לחש, ובין קול ללחש יש שילוב של שתיהם, שאתה אומר גם קול וגם לחש ביחד, כמו קה או תה. אתה מתחיל בת, שזה לחש, את כל האותיות אפשר להגיד בלחש. אני יכול להגיד את כל האותיות בלחש, וזה ישמע ככה, אוקיי? את כל האותיות אפשר להגיד גם בלחש, ואפשר גם לשלב קול ולחש ביחד. קה, קה, אוקיי? וכן על זה הדרך, תה, תה, אוקיי? אז יש 3 מצבים לכל צורן, ויש 12 צורנים כאלה. עוד מעט שנדבר על הספירות, תבינו למה חשוב להבין שיש פה 3 ו-12, ונראה גם 6, נראה כל מיני ביטויים של מספרים, שהם קשורים בספירות, 6 הספירות, תלמוד 6 הספירות, שלמדנו שכל העולם האלוהים מושתת עליהם, כל העולם הטוב מושתת על 6 מספרים, אוקיי? ומספר 1 שהוא 0, למשל, אם תשימו לב, יכול לתת לבן אדם
ככה יכול לתת לו גרפס. גרפס זה לא אות, זה לא מילה, אוקיי? אבל עדיין יש לה צליל. הגרפס הזה זה כמו אפס, אוקיי? הוא לא אות והוא צליל, כי יש גם אפס, כמו שקוף או נפל, שזה לא יצור חי, וכן זה דרך. תעקבו אחרי הסרטונים שדיברנו על הספירות ותבין. מה עוד? אמרנו שלפעמים המילה ההפוכה נמצאת בשימוש רחב בשפה אחרת, ואנחנו לא צריכים לפתול את זה, כמו המילה קול, וההפוך שלה זה לק. לק חסר באנגלית. אנחנו לא צריכים לפסול את ההפוך הזה רק בגלל שזה נמצא בשפה אחרת. במקור יש שפה אחת, אוקיי, יש דרך אחת אחידה לכולם, משמעות אחת. זאת אומרת, בוא נגיד ככה, אם אני מדבר על שפה אחת, אני מתכוון שיש מילים נרדפות, מה שנקרא מילים נרדפות. אותה מילה אני יכול לקרוא לה לק, אני יכול לקרוא לה חסר, אני יכול לקרוא לה, זה מילים נרדפות. יש כמה מילים נרדפות, אני עוד לא חקרתי אם זה 24 מילים נרדפות או 12 מילים נרדפות, שזה נשמע כאילו אתה יודע לדבר כמה שפות, אוקיי? אבל במקור אנחנו אמורים לדעת את כל המילים הנרדפות שאפשר לבטא אותם משפות שונות, ויש כנראה 24 שפות או 12 שפות, משהו כזה, אני לא בטוח. נמשיך לחקור ונשתף אתכם בהמשך. גם אמרנו שלפעמים מילה אחת מורכבת מכמה מילים, כמו המילה משמעות, שבהפוך של המשמעות, ההפוך שלה זה טועה משם, או טועה משם. גם הזכרנו טענה שייתכן שכל מילה בנויה מזוגות של שורשים. זאת אומרת שאם אני אומר את המילה אדם, אז יש שם שתי שורשים, עד ודם. אם אני אומר את המילה חבל, אז זה חב או חווה וול או ול, אוקיי? זאת אומרת שאם הרצף אותיות הם אי-זוגיים, אנחנו נצטרך לחלק את זה לזוגות, ואם זה זוגי, אז גם כן זוגות, או זוג אחד. זו טענה שאני צריך לבחון אותה, האם היא מקיימת היגיון כלשהו לגבי הספירות ולגבי, כי בספירות אני יודע שיש לי גם את המספר 1, אוקיי? 1, 2, 3, 6, 12 ו-24. אז אם אני יכול להגיד לך, ואתה מבין מהמילה הזאת שביקשתי שקט, אז יש לזה משמעות, והנה זה צליל אחד, עוד אחת, אוקיי? אז יכול להיות שיש אפשרות להגיד מילה שהיא לא חייבת להיות מצורפת למילים נוספות או לעברות נוספות. אוקיי, אז אני עדיין צריך לחקור את העניין הזה, אבל אמרתי שאני אזכיר את הטענה הזאת כי היא בעצם אומרת פה שאנחנו יכולים להגיד משמעות נוספת במילה אדם, עד ודם. אני מדבר, פולט עדים לבחוץ ויש לי גם בפנים דם. אז אולי זה מוסיף קצת עומק לדברים. צריך לבחון את זה, אני לא בטוח מה האמת פה בעניין הזה, אמרתי שנזכיר את זה בכל זאת. ודבר אחרון, עוד לא סיכמנו את כל מה שיש לנו להגיד על אותיות, יש עוד פרקים בהמשך, אז אתם מוזמנים להמשיך לעקוב, נתראה בפעם הבאה, יאללה ביי.